שלום, יש 5 סטארט-אפים ו-15 בפועל. בקיצור, יאללה, תפסיק. יאללה. ויאללה. יאלה. סטארט-אפ אגדי, 3, 4 זה לא נכנס. אתה יודע. יש פה 4. יופי, אגדי. נצא מן העניין, סקין לניטה. התחלה יפה, אלרועי. בסדר. אני לא יכול לתת לך כיף. לא נורא, אחלה התחלה. יאללה. זה לא נפתח, איזה כיף, הנה, נפתח. אגדי, אני יוצא מעיניים. כלום! סתם, קורדליוס! באתי לשקר לך שזה לא עונה, אבל אחר כך באמת יצא לך את קורדליוס. קורדליוס! אשכרה, וואו. אני פתח. מה, פתחת לי 2. איך? אני לא יכול לפתוח לך 2. מה זה, הכל זה עם סקין לג'סי, זה הכל היה סקין או דמות, לא? הנה, אמרתי לך, פתחת לי 2. בטעות. סטאר פאוור לאנג'לו, יפה. אנג'ולי. וואי, גם אני במשתמש הגרוע. יאללה, סטאר אני במשתמש הגרוע, אז אני בטוח שזה יביא לי דמויות. אשכרה, קיבלתי את קורדליוס. אבל כאילו לא דמויות טובות. זה יביא לי דמויות. טוב, יאללה, אגדי האחרון, תעצום עיניים. אני אעצום עיניים. זה מסובב? כבר דמות. סקין לנס. יופי. טוב, יאללה. משתמש ראשי, אני או שנפתח סטארט-אפ, כדי שנדע. לא, בוא נלחץ ביחד. לא נרצחץ ביחד, כדי שזה לא יבלבל. אתה ראשון, 1-1 פשוט, סבבה? לא, אני ראשון. בסדר, אתה ראשון, אמרתי 1-1. טוב, יאללה. אנחנו אומרים היוצאים או שאתה גם מקליט? אתה גם מקליט? כן. בטוח? פאק, התחלת משחק. אתה רוצה קודם אצלי פשוט? טוב, נו יאללה. טוב, יאללה. 5 סטארט-אפים אגדים, יאללה. אני יוצא מעיניים. דקה, לא, זה לא... אשכרה 5, זה פעם ראשונה, לא? כן. יאללה, אני יוצא. הייפר צ'ארג'. ליל פרימו, הוא אמר רציתי לקנות אותו היום, רציתי לקנות את הייפר צ'ארג' היום ליל פרימו. נכון, אתה זוכר? כן, אני לא מאמין. אשכרה. טוב, יאללה, אגדי שני. רגע, אני מרגיש כאילו שמעתי, כאילו ראיתי כבר פעם אחת את השם הזה, תראה. אוקיי? איזה שם? כן, אני גם. טוב, יאללה, יש הרבה כאלה. טוב, יאללה, 3, 4 עשימה שלנו לא נתנו. אוטיס! דמות! 2 דמויות היום! 2 דמויות! בום! יאללה, סטארט-אפ שלישי, לא שביעי. יאללה. מתי שאתה מסיים אני אתחיל. סטאר פאוור לגריף. טוב, יאללה, עוד אני אסיים את הכל, נכון? חכה. פתח, 3, 4, נצא ממנו. הייפר צ'ארג' לבול. מקס. יאללה, עוד אחד. עוד אחרון לניב, ואז אני עובר. אחרון. אבל עדיין אני מקליט אצלך כדי שנשמע לפחות. יאללה, סטארט-אפ אגדי אחרון. דמות. יש לי 2 דמויות. יש לי 51 דמויות, אני לא מאמין. לא מאמין, קיבלתי 2 דמויות. יאללה, תורי. טוב, יאללה, טוב, אלרועי. זה מרגש, קיבלתי 3 דמויות. מרגש אותי, אני מת על זה. יש לי עוד משתמש בבית. אני אצלם לך וישלח. בסדר. יש לי את המשתמש. דקה, אני בודק אם אח שלי כבר פתח במשתמש הזה, אבל אני לא אפתח, אני לא רוצה להרוס לו, כי הוא אמר שהוא עצבני עליי מפעם קודמת שפתחתי לו את 100 סטארט-אפים. יאללה, פתח. אגדי. אלרועי, תעצום עיניים. הייפר צ'ארג' לבאז. טוב, זה טוב. באמת אני רציתי. והוא גם רמה 11 אצלך. כן, אני דווקא רציתי את זה. תעצום עיניים. למה זה לא על שם אצלך? גריף. יש. אני אוהבת גריף. אתה רוצה שאני אראה ואתה לא? אוקיי, בסדר. סבבה. אני אוהבת גריף. לא יודע למה אני אוהב אותו. במשתמש הקודם שלי הוא היה לרמה 11. יאללה. פתח. תפתח אתה. תגיד לי מה יוצא. סקין לניטה. הסקין שיצא לי. אותו סקין שיצא לי. איזה חרא זה. אוקיי, יש לי עוד. לא, כן, אני יודע. יאללה. אם זה לא שמר לי עכשיו אני מתאבד. 2 סטארט-אפ. אגדים. יאללה. כל כך בא לי דמות אגדית עכשיו. אם יוצא לי דמות אגדית. אני רואה. סקין לאל פרימו. יאללה, סטארט-אפ אגדי אחרון. אני
ומעביר לך מזל. אף אחד לא רואה? אני רואה ראשון. אל תחזור עוד סקין אותי. לאל פרימו. די, אני שונא את העולם הזה. טוב, אני בודק גם תראה מה עשיתי, תראה מה עשיתי. אני בודק אם אח שלי פתח את לחצתי זה. כאן ואז... הנה, אח שלי לא פתח את זה. לפתוח את זה? לא. לא, אני לא רוצה להרוס לו. תראה מה עשיתי. למרות שזה המשתמש של שנינו. אני לחצתי ואז אני... אתה רוצה ללכת אליי? לא. ללכת אליי שנייה, לפתוח את הסטארט-אפים. לא, שמה. אנחנו נמות עד אז. אוי. אוקיי, לפחות אני שמח מגריף והייפר צ'ארג'. אשכה, קיבלתי... אני רציתי... יש לי הייפר צ'ארג' לפרימו, נכון, שכחתי. טוב, יאללה, ביי. בוא נשחק אבל זוג אני... טוב, יאללה, ביי, חבר'ה.